ברוכים הבאים לבית הכנסת על שם רבי שלמה אבן דנן בעיר פז, במרוקו. מישהו שצופה בנו אולי משפחתו הגיעה ממרוקו? מרוקו היא בעצם מדינה שממוקמת במגרב, במערב, בצפון אפריקה, לאורך החוף הצפוני של יבשת אפריקה, על חופי הים התיכון. ובמרוקו לאורך עשרות, מאות ואפילו אלפי שנים חיות קהילות יהודיות פורחות ואדירות עם מורשת מפוארת שמשלבת בעצם מזרח ומערב. בית הכנסת הזה נותן לנו הצצה פנימה אל תוך החיים של קהילת יהודי מרוקו במלאך. מלאך, אתם זוכרים את אותו גטו מוונציה, המלאך זה בעצם האזור שאליו רוכזו היהודים בתקופות מסוימות במרוקו. ואכן בית הכנסת הזה בפז, מבחוץ אנחנו רואים אותו כמבנה רגיל שמתמזג עם סביבתו. אבל בפנים זה מבנה מפואר. ואנחנו יכולים לראות כמה דברים על ההשפעות של האוכלוסייה המקומית, ובעצם של הקהילה הלא-יהודית, על הקהילה היהודית. זכרו, החיים היהודיים לאורך כל הדורות תמיד היו משחק בין השפעה למושפעות. כמה אנחנו כקהילה לקחנו מהלא-יהודים שמסביבנו, וכמה גם אנחנו השפענו על החיים שמסביבנו. כמה הקהילה היהודית הייתה משמעותית. בהתוויית הדרך, התרבות, ההיסטוריה של המדינות מסביבה. וכאן, בבית הכנסת המפואר הזה, אנחנו יכולים לראות, אחד, את הצבע הנפלא הזה, צבע הטורקיז, שמשמש, שמסמן בעצם בתרבות המזרח, הגנה בפני עין רעה. אנחנו יכולים לראות כאן עוד סמל, אני לא יודע אם אתם מצליחים לשים לב, אבל ליד הנברשות המפוארות, אנחנו יכולים לראות עוד סמל מוכר, שאולי נמצא אצלכם במטבח ובכניסה לבית. חמסה, נכון? חמסה. אנחנו בעצם מגינים בפני, בפני עין הרע, וזה מנהג מוסלמי מתרבות המקום, שנטמע גם בתרבות היהודית ובתרבות הישראלית שלנו. אנחנו יכולים לראות את הערבסקות, את הצבע הכחול ששולט, ששולט פה, ובעצם איזושהי הטמעה של התרבות המזרחית המוסלמית לתוך הקהילה היהודית. איזה דבר נפלא זה. היכולת שלנו להשתלב, אך עדיין לשמור על הייחודיות של העם היהודי.